האם אתה שואל את עצמך מה עומד בדרכי להצלחה ואיך אני יכול לקדם את עצמי? האם אתה מצליח לזהות מי הטיפוס שעומד מולך ולתקשר איתו בשפה שלו? אני מירה שחר, אני מאמנת הוליסטית ומנחת סדנאות בשיטת האניאגרם. מה שאני מלמדת בסדנאות שלי זה מפה ושפה. מפה שמאבחנת ונותנת לכם מידע מדויק על מה חשוב לכם, מה מניע אתכם, מה יכול לקדם אתכם ומה עוצר אתכם. ושפה, אתם לומדים לדבר בשפה שלכם, שזאת שפת האם שלכם, ובעוד 9 שפות כדי לתקשר עם הלקוחות שלכם, עם האנשים בחיים שלכם, ולדעת להבין אותם ולזהות מה מניע אותם, מה חשוב להם, ואיך לתקשר איתם טוב יותר. אני עושה את זה באמצעות מודל האניאגרם. מודל האניאגרם נלמד באוניברסיטאות בארצות הברית. משתמשים בו ב-CIA כדי לצפות התנהגויות של מנהיגים. אני רוצה לתת לכם דוגמה איך המודל עוזר לאנשים. הגיעה אליי מורה בבית ספר, שהיעד שלה והחזון שלה הוא להיות מנהלת בית ספר. היא קיבלה תפקיד ניהולי, וכאשר העירו לה הערה, מיד נסוגה לאחור ואמרה לו, זה לא מתאים לי. מתאים לי להיות בראש הקטן, אני לא אקח על עצמי תפקיד גדול, כי כל הזמן מעליבים אותי ופוגעים בי. דרך המודל היא הבינה מה מניע אותה. למה היא רוצה את מה שהיא רוצה? מה חשוב לה? מה חשוב לה בהתנהלות עם האנשים? דרך הסיבה, היא קיבלה מוטיבציה להגיש מועמדות לתפקיד. היום, כשהיא מנהלת בית ספר, היא משתמשת בכלים שהיא למדה בסדנת האניאגרם שלי. אני מזמינה אתכם להשתתף בסדנאות שלי. אפשר לבוא לסדנה אחת שלי, זה כאילו דייט, ואפשר לבוא לכמה סדנאות שזה כבר מערכת יחסים רצינית. הטלפון שלי נמצא עכשיו על המסך, ואני מזמינה אתכם להתקשר אליי ולברר את מועד הסדנה הבאה. אני מירה שחר ואני מחכה לכם.